יופי. עכשיו שלב די באזור גדול. אוי שיט, לא נראה לי שאני יכול לעלות לשם פה. אוקיי, אז יאללה תעצור. יופי. עכשיו סוף סוף תודה לאל, הוא פתח את המדרגות. עכשיו סתכלו, רגע. נו כבר. פשוט על הרביעי. אבל אני לא חושבת שקצר לי. לא זה לא. אוקיי. יש פה, לסנדמן, נקווה שאני יכול. לא, אני לא יכול. מה? קול! אוקיי, את זה לא ידעתי. כאן? קודם. עכשיו צריך, אני חושב, להשמיד את זה, כן. אתה בונה עץ של קריסמס. הוא שלף מתנה. אתה צריך למתוח את זה. והשגנו את זה. אוקיי, סוף סוף השגנו את דדפול. רגע. ראשית. קודם אני אוריד את הקוד הזה. אני אעמוד. אוקיי. זה דדפול. הוא די משוגע, בוא נגיד. יש לו הרבה מכות. ונתראה בסרטון הבא.